מבינה מה קרה, אני פוצצה לפעולה, אני לא יודעת מה לעשות, נמאס לי, לחניכים אין כסף לשלם דמי חבר. מה אני עושה? כל מה שאת צריכה זה... חפש תמיד רק את הטוב שיש רק באזור החוף. שכח את זה שאין פה גובניקים. אז גיוסים יש פה לרוב, בית ספר הוא חבר קרוב, הוא מספק לנו את הצרכים. מבוקר עד ערב, לבד מתקן, מונה פעולות וחניכים מסנן. ביסודי אני סדר, ואני סובר, ואם משקיע בזמני, אגייס גם טכניקים. כדאי לך, שנה הבאה הם יהיו מדריכים, וזה גם אחלה צוות טכני לחנוכף. באזור החוף היה החנוכף הכי גדול השנה. נראה שבשנה הבאה יהיה פה קל, בזכותנו בכלל. חפש תמיד רק את הטוב שיש רק באזור החוף. תראה שיש פה גם דברים טובים. קומונה עם מטלות, ג'קוזי ושלוש קומות, כל כך הרבה מקום, שני חדשים. חדרי האורחים! פוגשים משטרה, מרגישה שכנה, קצת מעיקה.